אני חושבת שהדבר הראשון שצריך בוגיות חינה זה... אני לא אוהב חינה. אתה לא אוהב, אבל תדע לך. אני לא אוהב חינה. אתה יודע מה עושים את חינה? משהו מתוק מאוד. בשעה שמשרד החינוך מצא לנכון רק לאחרונה להכריז כי שנת הלימודים הנוכחית היא שנת בריאות, בגנים הפרטיים החינוך לתזונה נכונה ושיעורי הבישול הם עניין שבשגרה. החשיפה הזאת הבלתי אמצעית של הילדים עם המזון עצמו, שהם רואים איך מכינים אותו, שהם מכינים אותו בעצמם, אחר כך הם הרבה הרבה יותר רוצים לאכול אותו וליהנות מהתוצר. תעבירו ביניכם ותריכו בבקשה. תרח מחלבה. איזה רח? חלבה. ומה אתה אוהב? לא רח מחלבה. ומה אתה לא אוהב? לכולם כבר ברור כי המזון שצורכים ילדינו במסגרות החינוכיות בהן הם מבלים את מרבית יומם חייב להיות מזין ובריא. המחקרים האחרונים מתריעים על תופעה של השמנת יתר בקרב ילדים, ולכן בזמן שחלק מההורים מודאגים מהזעתות שלא אוכל, ישנם כאלה שמוטרדים בדיוק מההפך. הכל פה עניין של ניווט. אתה יודע איך ללכת בין הטיפות, כי אתה רואה את הילדים שאוכלים יותר, אז אנחנו נשיב אותם ביחד, ואז נגיד להם בוא נשתה, נסיח את דעתם קצת, את יודעת, כי הם אוכלים מהר. חשוב לראות גם שהילד אוכל לאט, שהוא לא אוכל מהר מדי. כאשר ילד אוכל בעצם מהר מדי, יכול להיות שהוא לא גורם מספיק לשובע. לכן חשוב באמת לעצור את הילד, לאכול לאט, גם לתת לילד בעצם להקשיב לבטן שלו. תפריט נבנה תוך כדי ילדים. זאת אומרת, הקבוצות גדלות והילדים... ניסוי וטעייה. בדיוק. את מסתכלת על אחוזי הילדים שאוכלים. והתבשיל שיש היום, למשל, שהוא כמו בולונז אבל עם אורז ויטריות דקות. הילדים טורפים. אז אם התפריט מורכב מאוכל טרי, עשיר ומגוון, שכולל סידן לבניית העצמות ופחממות להספקת אנרגיה, והפעילות החינוכית סביב האוכל מהנה, תהיו בטוחים שהילדים שוחים בחומר עם קצת הכוונה. אני אוהב הכי בעולם מים. מה אתה לא אוהב לאכול? שוקולד ומתקים. עוד פעם, מה אתה לא אוהב לאכול? מתקים. אני אוהב לאכול אפונה וגזר, וכל ערב אני אוהב לאכול ביצה עם חצילים. מה אתה פחות אוהב לאכול? מסטיקים. למה? בגלל שזה מתוק בשבילי עם צבע מאכל.